שלום חברי הטוב משה פייגלין. שלום דוקטור אורי מילשטיין, מה אני אומר לך, הצעיר ונמרץ לנצח. בינתיים, לנו יש היסטוריה ארוכה של שנינו, ואפילו פעם ניסינו לקדם בחירת נשיא ככה אלטרנטיבי, וזו הייתה פעילות פוליטית משותפת, ומה שעכשיו החלטנו זה לדבר על המשבר הפוליטי הנוכחי, גם השורשים שלו בעבר, לא הכל התחיל בממשלת בנט, יש כאלה שהתחיל עוד קודם, בכל זאת היו כמה בחירות כלליות שגם הם לא נתנו תוצאות טובות, ויש דברים עוד קודמים, אז תציג את עמדתך ואני רוצה לשמוע וגם אחרים יצאו, בבקשה. טוב, זה באמת נושא רחב ועמוק, אנחנו, מה שיפה אצלך אורי זה שאתה פותח פתח לדיון, אתה מזמין את הדיון העמוק. נכון. אני מוצא את עצמי, אני מן הסתם הולך לומר דברים שלא עסקתי בהם קודם לכן. תראה, לפני שאנחנו מדברים על המשבר הפוליטי שלנו, אנחנו צריכים לדבר על השיטה הדמוקרטית, על הדמוקרטיה בכלל. כן? אז אני כבר עוצר אותך, כי קודם בשיחה לא מוקלטת אמרתי לך שפרסמתי מאמר על הר הבית, אבל אחרי המאמר על הר הבית, תודעת הר הבית, פרסמתי מאמר שאני גם אשלח לך אותו, עלייתה וקריסתה של השיטה הדמוקרטית. כן, יש איזה פתגם באנגלית, good people think alike, אנחנו, כנראה שהמחשבות שלנו זורמות מאותם מקורות ולאותם כיוונים. תראה, אורי, אין ספק שאנחנו חוזים היום בנפילתה של השיטה הדמוקרטית בעולם כולו, כלומר מעבר הוויתור על חירות האדם והעברת הריבונות ממדינות הלאום שדרכן האדם זכה בחירותו, כן? לפחות המדינות שבהן יש בחירות דמוקרטיות, כן? אל גופים בינלאומיים שונים. מה זה אמנת איסטנבול למשל? כן? השמאל הקיצוני דוחק במרץ, אתה די להקשיב לזנדברג וחברותיה וכו'. כן. להזמין את העולם, את הארגונים הבינלאומיים הנאורים, את העולם הנאור לבוא ולהכתיב לערמת הפרימיטיבים שהתקבצו כאן בחופו המזרחי של הים התיכון, כן? לנייטיב זה אלה כאן שעוד לא שמעו על הקדמה ושצריך להרבב בנים ובנות ולטשטש להם את הזהות המינית ועוד כאן וכן, כמו על מזבח הנאורות החדשה, שזאת בעצם האלימות הפרוגרסיבית הגדולה, להקריב את או ניקח דוגמה אחרת, אני יודע מה, הכרעת בית המשפט העליון האמריקאי בעניין ההפלות, הרי מה בסך הכל אמר בית המשפט העליון? הוא אמר, let the people decide, כן, שכל מדינה תחליט עבור עצמה, אז הוא הגביר את הדמוקרטיה, הוא נתן יותר משילות לאדם, הוא רואה את הפלא, כל ארגוני זכויות האדם, כמובן, זרועות שונים של אותו תמנון פרוגרסיבי, זועקים מרה כנגד מה שקרה, שחז וחלילה זה לא יקרה גם אצלנו, שאנחנו נותנים לבני האדם להחליט על גורלה. כלומר, הרעיון הדמוקרטי בעצם הוא כבר סוג של מת מהלך. התפיסה כאילו ריבונות העם, ריבונות האדם על עצמו ועל עמו ועל החלטותיו וכדומה, כבר לא רק שאינה קודש קודשים, אלא פסה. די להקשיב, אני יודע מה, ליובל נוח הררי, מין זוועה פילוסופית מהלכת שכזו, שאומר במפורש שיש בעולם יותר מדי בני אדם, אנחנו צריכים איכשהו להכיל אותם, תספק להם לחם בשעשועים, ולקבוע להם כמה הם ילדו וכמה הם לא ילדו. מכל כיוון שאתה לא מסתכל, אתה רואה, שרעיון חירות האדם שכביכול נקרח עם המושג דמוקרטיה כבר לא קיים, ולכן גם הדמוקרטיה עצמה היא מן הפה ולחוץ, אף אחד באמת לא מתייחס אל הדמוקרטיה ואל עקרונותיה כמשהו רלוונטי. אנחנו כבר במקום חדש, חזרנו אל עולם
אוטוריטרי, עולם שבו מפוררים את כל הזהויות וכל המהויות, וממילא אדם חסר זהות הוא גם אדם חסר חירות, ולדמוקרטיה אין כל ערך. אז קודם כל בואו נבין איפה אנחנו עומדים בנקודה הזאת, בתודעה האנושית העולמית, מול מה שפעם נחשב לקודש הקודשים הדמוקרטי. הדמוקרטיה כמובן ממשיכה, אתה תמשיך לשמוע את סיסמאות הדמוקרטיה, בניסאות בעיקר בפיהם של אלו שרוצים לחסל את הזהות, אבל זה כל תפקידה, לחסל את הזהויות והמהויות, יהודית ודמוקרטית, הווה אומר דמוקרטית ודמוקרטית, הווה אומר לא יהודית, כפי שכבר פירש לא אחת כבר אהרון ברק בזמנו. אז קודם כל בואו נבין איפה המציאות העכשווית. אני רוצה ללכת עוד, לתת הקדמה עוד יותר, עדיין בשלב שבו באמת הייתה דמוקרטיה, היום כבר אין, כן? נלך עוד אחורני, הרעיון הדמוקרטי בעצם הוא רעיון שכל כולו בדיעבד אחד גדול. דמוקרטיה חייבת ללכת עם תפיסת הפרדת הרשויות, האיזונים והבלמים השונים, כלומר, אנחנו מניחים, הדמוקרטיה מניחה מלכתחילה שאין אמת, שהכוחות המניעים את החברה האנושית הם לכתחילה כוחות שליליים, אנושיים, ואנחנו צריכים לתת להם לאזן זה, זה כדי שבתוך המציאות הזו שבו אין אמת, מרב הצרכים יבואו לידי ביטוי בצורה לא אלימה. בעיניי הגדרה הכי מדויקת של דמוקרטיה היא העברת שלטון, שיטה להעברת שלטון ללא אלימות. זה הכל. כל, מכל בחינה, האם דמוקרטיה מבטיחה צדק? ודאי שלא. האם דמוקרטיה מבטיחה, היא כן מבטיחה כשהיא מתקיימת באמת, היא מבטיחה סוג של סגסוג, כי לכולם יש אינטרס לפרוח וכדומה, והיא לוחמה ויותר שלום, אבל זו ודאי שיטה שהיא עדיפה על האחרות, כמו שאמר צ'רצ'יל, יש לה בהחלט את היתרונות שלה, אבל היא לא שיטה שמבטאת איזשהו צדק, איזושהי אמת, ובמובן הזה, זו שיטה שסותרת את הרעיון האמוני. אם יש לך אלוהים, יש אמת. לא כמה אמיתות, יש אמת אחת בעולם. זאת אומרת, באופן בסיסי, השיטה הזאת היא שיטה שעומדת בסתירה לרעיון האמוני, ולא רק היא, גם, אני קורא לזה דת, גם הדתות האחרות, הדתות הנאורות, הדתות האחרות שהמציאה הנאורות באזור, אני יודע מה, המתחה הצרפתית, עידן הנאורות, כן? עידן המודרנה, כדי לתת לאדם משמעות בחייו, במקום הדת, הומצאו שלוש דתות, הדמוקרטיה, הקומוניזם, הפשיזם והנאציזם, אלו שלושת הדתות שהנאורות המציאה כדי לתת לאדם, זה מין ארבעת הדתות החילוניות, נאמר, שהמציאה הנאורות כדי לתת לאדם משמעות במקום הדתות שעברו. בכל מקום, הנחתי כאן תשתית לסיפור, אנחנו חיים היום בתוך המציאות שאחרי עידן הנאורות, מעידן הנאורות התפתחנו אל הפוסט-מודרניזם, ומן הפוסט-מודרניזם, שעוד היה נאיבי ואפשר את קיומו של האל באיזשהו מקום, באופן פרטי, גם לך, גם לדתיים יש את האמת שלהם, עברנו לשלב האלים של הפוסט-מודרניזם, והוא הפרוגרסיביות, שהיא פוסט-מודרניזם אלים, אין יותר את האמת של כל אחד והאמת שלו, אלא כל אחד והאמת שלי, החזק, זה שאוחז בה, במוקדי הכוח, זאת הנקודה שבה אנחנו נמצאים היום. והיא בוודאי לא נקודה דמוקרטית, למרות שסיסמאות הדמוקרטיה ימשיכו להישמע ברמה, עד שיהיה מאוחר מדי, לא יהיה למה לחזור, כן? הדמוקרטיה משחררת, כתוב שם בשלט שמעל מחנה הריכוז הפרוגרסיבי. שם כתוב בעבודה משחררת. כן, אני מדבר על כך שבאמצעות השקר הגדול מובילים אותך בדיוק אל ההפך ממנו, כן? אז המשיכו לבלבל במוח על זכויות אדם ועל החלה ועל ליברליזם, וכמובן דמוקרטיה בדרך
החורבן הגדול של כל קמצוץ שנותר מחירות ואנושיות. מכל מקום, בתוך המציאות הזו, בתוך המציאות שלאחר מהפכת הנאורות, אנו חיים היום, אנחנו חיים היום במציאות שבו רשות הרבים נתפסת כמקום שבו אין לאלוהים מה לחפש. הדת מקובצת אל בתי הכנסת, אל רשות הפרט, ברשות הרבים אין לאל מה לחפש, וזאת התודעה הכללית גם של הדתיים, חד משמעית, אוקיי? גם של הדתיים, גם של החרדים ביותר, אף אחד מהחרדים לא מדבר על מנהיגות אמונית לעם ישראל, מנהיגות שמשלבת את התוכן היהודי ואת הייעוד היהודי אל תוך המציאות הגיאופוליטית הרחבה, כן? מתרגמת את המציאות היהודית שלנו למצע שלם, כפי שעשתה מפלגת זהות, כן? שנובע מתוך רעיונות יהודיים, אלא הפרד ומשול לדת, המרחב הפרטי, והמרחב הציבורי הוא המרחב שבו אין לאלוהים דריסת רגל, כן? כמובן במרכאות כפולות ומכופלות. מכל מקום, כאשר זו המציאות, אין ספק שהדמוקרטיה היא עדיפה על פני כל ארבעת הדתות שסימנתי קודם לכן, כי היא מונעת מלחמות, כי היא מאפשרת שוק חופשי ומאפשרת התפתחות כלכלית הרבה יותר טובה, ועדיין במקומות ועדיין באמצעותה ניתן להילחם על כמה דברים, למשל, אנחנו יכולים לדבר אחד עם השני כרגע, בלי שידפוק לנו איזשהו, קצת יכולים, לא לגמרי, כן, אבל עדיין יכולים קצת לדבר אחד עם השני, להעביר רעיונות אחד לשני ביתר קלות וכדומה. טוב, אז כל זה הקדמה למה נותר מן הדמוקרטיה והמציאות הבדיעבדית שמתוכה נוצרה הדמוקרטיה. עכשיו, מדינת ישראל היא מדינה יהודית, שבאיזשהו מקום באמצע שנות ה-90, בשנת 95 כמדומני, או קצת קודם, הפכה להיות לא יהודית, אלא יהודית ודמוקרטית. בניסיון לטשטש את הזהות היהודית, דחפו לנו גם את הוודמוקרטית. אבל המדינה הזאת, מה לעשות? כמה, שום פלמחניק לא הסתער על הקסטל, ובנשימת אפו האחרונה זעק, תחי המדינה הדמוקרטית. כלומר, זה לא משנה אם היית רבי יהודה הלוי, כן, לפני מאות שנים, אם היית פלמחניק אתאיסט, לפני 75 שנה, כן, ציוני, יהודי, חרדי, החזון שהוביל בסופו של דבר להקמת המדינה הזאת, הוא חזון המדינה היהודית. ויהודית אומר הגדרה הלכתית. כי ההגדרה של היהדות היא לא מה שבא לי. ההגדרה של היהדות נקבעת בתורת ישראל. אלו כללי המועדון. למועדון של עם ישראל, מועדון ותיק, בין 3,334 שנים, יש כללים מה זה יהודי, מי מצטרף אליו, מי שייך אליו, מה זה בכלל להיות יהודי, כן? מי הוא יהודי ומה זה יהודי? יהודי הוא מי שאימא שלו יהודיה, זה התשובה למי זה יהודי, ומה זה יהודי? זה מי שאחוז בברית בין האדם היהודי לאלוהיו, זאת הגדרת היהדות, ואין בלתה. כל מה שבא מעבר לזה, כל התרבות המפוארת, דתית וחילונית כאחד, כן, בא מעל ההגדרה הזו. מי, אני לא יודע מה, הרמב״ם ורבי יהודה לוי, עד ברל כצנלסון ורחל המשוררת. הכל בא יושב על ההגדרה הזאת. ברית הנצח שבין עם ישראל ואלוהיו. במילים פשוטות, סביב ברית המילה וסביב ליל הסדר. בלי זה, אתה יכול לבלבל במוח אחד מחרתיים שגם זה יהודי וגם זה יהודי וגם זה יהודי, וכמו שאומר אהרון ברק, דמוקרטי זה יהודי, כלומר, כל פגיעה בדמוקרטיה היא בעצם אנטישמית, כמו שקשקש לנו לפיד, ציטט מישהו שהוא לא הבין אותו, משהו כזה, וכן הלאה, אתה יכול להרחיב את ה... כמו שעושים הפרוגרסיבים, מרחיבים את הגדרת המשפחה עד אין סוף ומאיינים אותה, אז
מרחיבים גם את הגדרת היהדות עד אינסוף, ובעצם מעיינים אותה מכל תוכן. יהודי זה מי שנולד לאמא יהודיה, ונמצא במרחב של הברית בין העם לאלוהיו. על זה תשים מה שאתה רוצה, אתה יכול לשים גם אתאיזם מעל זה, אוקיי? כלומר, יכול להיות שהמניה שאתה משחק איתה, היא מניית זבל לשיטתך, אין אלוהים, כן? שיטתו של האתאיסט, אין אלוהים, עדיין המניה הזאת היא מה שנותן, מה שמגדיר אותך. כמו שאמרתי פעם לכל משפחה שסירב לומר את הברכה אספר לך סיפור בהקשר הזה, גם נרחיב קצת, הייתי פעם בהלוויה של קרוב משפחה, לא אתן פרטים. אחד מקרובי המשפחה, שהיא משפחה ענפה חילונית מאוד בארץ, אחד מקרובי המשפחה שאני מאוד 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 אוהב, כשבא אליו האיש של חברה קדישה וחתך לו את החולצה ואמר תחזור אחריי לברכה, במקום אמר אני ברוך אתה השם אלוקינו, הוא אמר ברוך אתה השם אלוקיכם. אני כמעט עשיתי במכנסיים מרוב זעזוע כששמעתי את זה, אוקיי? אבל שתקתי, אחר כך התחיל דיון בתוככי המשפחה, המאוד חילונית שלי, וכשחזרנו הביתה, לבית, ואמרתי לו, האלוהים הזה שאתה לא מאמין בו, הוא האלוהים שלך. בזכות האלוהים הזה, בין אם הוא קיים ובין אם הוא לא קיים לשיטתך, אתה כאן בארץ ישראל, אתה מדבר עברית, בגלל התורה שהוא או מישהו אחר נתן וכן הלאה, זה מי שאתה. כשאתה אמרת אלוקיכם, אתה לא פגעת או אתה הרערת או חיסלת בעצם את התשתית שאתה בעצמך, קראת את הענף שאתה עצמך יושב עליו. וכל המשפחה מסביב, החילונית שלי, איננו נכון, זאת אומרת, זה היה דברים פשוטים, כן? קודם כל נחזור לעניין. אז המדינה היהודית היא מדינה ש... רק אני רוצה להוסיף משהו, בכל זאת, יש אמנם חוקי ההלכה, זה נכון שיש, אבל באותה מסגרת יש גם תורה שבעל פה. ועניין התורה שבעל פה היא משהו דינמי. כמו שיש עין תחת עין ממון, אם ניקח דוגמה אחת שהייתה. זאת אומרת שיש פה איזה מין דבר דינמי שיכול, אם אפשר לומר, ללבוש צורה ולוותר על צורה. ויש גם עניין של היהדות, לא רק עם היהודיה, אלא גם מי שהתגייר. זאת אומרת, יש פה גם את נושא הגיור, שזה בהחלט יכול להיות. ופה, במרחב הזה, של התורה שבעל פה, על התורה שבכתב, בוודאי שאין ויכוח. אבל על התורה שבעל פה, יש ויכוחים, ואנחנו יודעים, יש רפורמים, יש קונסרבטיבים. לא, אין רפורמים ואין קונסרבטיבים. אני שמח שאתה מעלה את הנקודה הזאת, ואני חדד. אין רפורמים אורי ואין קונסרבטיבים. אז איך אנחנו יודעים, למה אני אומר את הדברים האלה בפסקנות שכזו, אוקיי? כי אנחנו לא עם שהומצא אתמול. אנחנו עם שכמו שאמרתי, קיים 3334 שנים, ובמהלכן של אותם 3334 שנים, הרבה רפורמים כמו רפורמים, הרבה קונסרבטיבים וכמו קונסרבטיבים, איסיים, קוטים, צדוקים, פרושים, בלי סוף כתות וגזרמים ניסו למשוך, כן, לפרש את התורה, כרצונם. אז איך אנחנו יודעים מי צדק? ברטרוספקטיבה, במבט לאחור, אנחנו רואים איזה זרם שימר את היהדות, ואיזה זרם היה בסך הכל פתח להתבודלות ולסיומה של היהדות. כלומר, אתה היום לא צריך לדעת תיאורטית מי צודק. כל מה שאתה צריך לעשות זה להביט לאחור, ולראות איזה זרם אכן שימר את אותה ברית שעליה דיברתי קודם לכן. כלומר, ברית הנצח של עם ישראל, סוד נצחיותו של העם הזה, שפגש את עמי קדם, את הבבלים, המצרים, האשורים, הרומים, היוונים וכדומה, זה הרי אין הוכחה גדולה מזאת
לקיומו של האל, לכן היטלר עם אך שמו החליט להשמיד אותנו כדי להרוג את האל. אתה יודע, אתה פה נכנס לאיזה נקודה שבכל אופן אנחנו לא נתרחק, אבל אני רוצה לעניין הזה לבוא ולומר משהו שהוא בעייתי קצת, וזה שמה שנשמר זה לא עם ישראל, מה שנשמר זה עם יהודה. ואחת השאלות הנשאלות, למה השבטים האחרים חוץ עם בנימין בכלל נעלמו לחלוטין, או כמעט נעלמו, יכול להיות שיש פה כמה, אני יודע, בשכם משהו, אבל הרוב נעלם. ונשאלת השאלה, למה הרוב נעלם? הרי הרוב הזה במובן מסוים, אולי דווקא כן ויתרו על, על התורה שבעל פה ועל הדינמיקה שלה. והם נשארו, אם אפשר לומר, את מה שהיה בימי בית המקדש. בעיניי בכל אופן, יוחנן בן זכאי, הוא בעצם האיש שהנציח את עם, את, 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 את היהדות, ואחרים, כל השבטים האחרים נעלמו עם היהדות שהייתה להם. זה כשלעצמו דבר מעניין. אני אומר על כך שני דברים. לא לגמרי נעלמו, הן מצד זה שרבים מהם, שמעון למשל, היה בתוך נחלת יהודה, כך שחלק מאיתנו הם מן הסתם צאצאיו של שמעון. גם לוי, בסדר. וגם לוי, כן, ברור. ובנימין, כמו שאמרת, וכן הלאה. אז א', לא כולם נעלמו. ב', גם מי שאנחנו, כלאחר יד אומרים שנעלמו, לא בדיוק נעלמו. אתה מוצא שוב ושוב, כל מקום שאתה חופר ופותח ועושה מחקר אמיתי, אתה מגלה שרידים של מנהגים יהודיים במקומות נידחים, וכל תפיסת ההיסטוריה של האדם המאמין, היא שמבחינתנו, נעלם לפני 2500 שנה, זה נעלם, לא קיים יותר, אבל מבחינת האל, מה הם 2500 שנה? שום דבר. עולם המושגים שלנו הוא עולם אנושי מאוד מאוד מצומצם. האל בורא את כל הכוכבים והמזלות בשביל מה? למה כשעץ אחד רוצה להתרבות, הוא מפיץ לכל רוח מיליארד זרעונים, זה בזבוז לא רגיל. אבל מושגי הכמות והזמן של הבורא הם לא מושגים שלנו, כן? ואם מובטח לנו בנביאים שעשרת השבטים ישובו, אז בדיוק כפי שאנחנו שבנו ממציאות בלתי אפשרית לחלוטין, אחרי גלות מטורפת, מפוזרת, עצם אל עצמו מכל רחבי תבל, כל השפות, כל, כן, אנחנו כולנו מכירים, כך זה יקרה גם איתם. איך? לא יודע. כפי שלפני 150 שנה או 200 שנה, גם עלינו אף אחד לא ידע איך לחזור, כן? אבל אם תרשה לחזור לנתיב שבו אנחנו עוסקים, מכל מקום, אנחנו בתוך המציאות של עדיין מתפקדים בתוך תודעת הנאורות, ובתוך התודעה הזו, השיטה הדמוקרטית, היא הכי פחות גרועה, כמו שאמר צ'רצ'יל, כן? וזו הגדרה מאוד מאוד חכמה, לא לייחס לדמוקרטיה איזו שהיא אלוהות, אלא מכל השיטות להתנהלות בתוך מציאות שבה לא תיתכן אמת, בוודאי לא מוחלטת, כי אין בה אלוהים, השיטה הזו היא המתאימה ביותר, בוודאי לעם היהודי ששב לארצו, שאין, אנחנו אומרים, שני יהודים, חמש דעות פחות. כן, אז בוודאי שבשבילנו זה השיטה הטובה ביותר. אז עד כאן, הייתי אומר אפילו רק הקדמה. עכשיו, מה קרה לנו? עכשיו אנחנו נעבור אל הצד היותר, הפחות תיאורטי ויותר מעשי של מה שקורה כאן בארץ הקודש בשנתיים האחרונות. הייתי אומר אולי בחמש שנים, אבל זה לקח יותר זמן. כן, אבל אני חושב שנקודת נקודת המפנה הברורה, והיא דווקא קשורה בי, כן. הייתה מועד, גם בי, הייתה מועד א',
כן. אוקיי, בוא נתחיל. אבל כן, כמובן שהיסודות הן קודם. היסוד לכל הטקו הזה, לכל המצב הבלתי פתיר כביכול. אגב, אני חייב להכניס פה בסוגריים, שאם השמאל היה רוצה לפתור אותו, לא הייתה שום בעיה. כל מה שצריך לעשות כדי לפתור את הטקו הזה, הוא להחזיר את חוק הבחירה הישירה, שכבר היה פה בעבר, בחירה ישירה, בחירה בשני פתקים, אחד מפלגה ואחד ראש ממשלה, ובא לציון גואל. אין ויכוחים את מי העם רוצה, העם קובע, זהו ראש הממשלה, אין אפשרות אחרת, אתה לא פותר את העניין ב-100%, כי עדיין צריך להרכיב ממשלה, אבל כבר אין ויכוח על זהות ראש הממשלה, אם זה לא ראש הממשלה, אין אחר, הולכים שוב לבחירות, ובוודאי שזה פותר 80-85% מהבעיה, הסיכוי להרכיב ממשלה בשיטה הזו, מן הסתם הרבה הרבה יותר קצר, אבל אתה רואה כשהפתרון הזה מובא לכנסת, אז פתאום כל המצקצקים בלשונם, כאילו שוב ושוב בחירות, זה הסכנה הכי גדולה, שוכחים שיש להם פתרון מתחת לאף, ומעדיפים לקבוע על הרוב היהודי, מי יהיו מנהיגיו. ופה אני, טוב, אני אדבר על נתניהו אולי בהמשך, אבל הסיפור כאן הוא לא נתניהו, הסיפור כאן הרבה יותר רחב מזה. מדינת ישראל, שיבת ציון האחרונה, כן, הציונות והמדינה שהקימה, שקמה על ברכי הרעיונות שלה, נמצאת כל הזמן בתוך דיכוטומיה פנימית, שמתפוצצת לנו בפרצוף, בימים אלו ממש. ומהי הדיכוטומיה? מצד אחד הציונות הייתה כל כולה תנועה של כפירה, היא הניסיון, היא הציונות, כמו שאני מכנה אותה, היא האפליקציה היהודית של הנאורות. גם אנחנו רוצים מדינת לאום מודרנית, אמר הרצל פחות או יותר, כן? וכשאתה עוקב אחר האוטופיות שהוא כתב, אז כן, אנחנו נחלה את הרבנים בקסקטינים שלהם, במילים אחרות, כמו נאורות, כמו נאורות, הדת, את אלוהים נהפוך לדתי בבתי הכנסת, המציאות תהיה מציאות ליברלית, פתוחה, אגב, לא בדיוק דמוקרטית, אבל לא חשוב, נהפוך את עם ישראל, נצרף את עם ישראל למשפחת עמי הנאורות, כן? נקים כאן מדינת לאום מודרנית, בצורה הזו נהיה עם ככל העמים, וניפטר מן האנטישמיות, כן, נפתור את בעיית האנטישמיות. אני יכול לשפץ טיפה את ההגדרות, אבל זה פחות או יותר הסיפור של הציונות. במילים אחרות, הציונות, הבסיס של הציונות הוא הכפירה. אבל מצד שני, האנרגיות של הציונות, כן, הרי מי היו החיילים של הציונות? כשהרצל ניסה לשכנע ללכת לאוגנדה, מי התיישב על הרצפה הראשון ולא הסכים, כן, והתעקש ארץ ישראל, נפגעי קישינייב, הנציגים של קישינייב, שזה עתה נטבחו שם בפוגרום של קישינייב. אז זה ברור שבלי הכניעה, המאוויים, שכל כולם הרוגים בתוך אמוניות עמוקה, לא תיתכן את הציונות. אז יש כאן קווים מתנגשים, יש כאן התנגשות בין המעטפת החיצונית, נקרא לזה, הקליפה החיצונית שאימה באנו להקים את המדינה, לבין האנרגיות הפנימיות שאפשרו את הקמתה, כן? הייתי אומר, אנרגיות של אמונה וכפירה משולבות זו בזו עד ימינו. והדבר הזה מגיע בסופו של דבר לידי ביטוי בבחירות הדמוקרטיות כל פעם. כי המסגרות שהקימה המדינה אלו מסגרות נאורות וכפרניות, כן? אחת לאחת, זה לא משנה אם זה מערכת החינוך, זה לא משנה אם זה כמובן המערכת הפוליטית וכן הלאה, ואילו המפלגות מבטאות את הזרמים השונים. עכשיו, נוצרו כאן שני מחנות, אחד גדול, שזה הרוב היהודי, כלומר, היהודים שהתקבצו כאן אל ארץ הקודש, מכל קצווי תבל, אל מדינת ישראל, ושהיהדות שלהם
היא אתוס היסוד שלהם, היא נקודת המוצא של הזהות שלהם. ואני לא מדבר בהכרח על דתיים, אני חושב שרובם לא דתיים, אבל רובם לאומיים, מסורתיים, ובוודאי מאמינים באלוהים, בוודאי לא אתאיסטים. כלומר, הם לא בהכרח מקפידים על תרי"ג מצוות, אבל בוא נראה אותך נוגע להם ביהדות שלהם. בוא נראה אותך מציע למישהו מהם לא לעשות ברית מילה לבנו. אני אישית מכיר יהודי, שהוא לא אדם דתי, שהפסיק לדבר עם הבן שלו כשזה לא עשה ברית מילה לבן שלו. עכשיו, חבר שלי, לא דתי. כלומר, החיבור הזה לברית שדיברתי עליו קודם לכן, הוא הקונסטרוקציה היסודית ביותר של האישיות שלו. כמו שאמר פעם פינקלשטיין, כבר ב-96, לבנימין נתניהו, השאלה מי מצביע לך ומי מצביע לרבין היא מאוד פשוטה. מה אתה קודם, יהודי או ישראלי? תשאל את האזרח הישראלי, בין היהודים כמובן, מה אתה קודם? אם הוא עונה יהודי, הוא שלך, בוא תתמקד. כן, ואז באה הסיסמה היא שהביאה את נתניהו לשלטון כנגד כל הסיכויים אחרי רצח רבין, ביבי טוב ליהודים, נתניהו טוב ליהודים וכן הלאה. הצד השני, המחנה השני, הוא הקטן, אז זה הרוב היהודי. הצד השני הוא המיעוט של כל אזרחיה. המיעוט הזה הוא קודם כל ישראלי, ורק אחר כך יהודי. זה יאיר לפיד. זה כמובן מפלגות השמאל. כלומר, בצד של הרוב היהודי יש את עמוד התווך של הליכוד והמחנה המסורתי הלאומי, עם מפלגות הלוויין הדתיות. בצד שמאל יש לך כמה עמודי תווך, כאן זה מפלגת העבודה, היום כבר לא, היום זה בעיקר יאיר לפיד, קצת כחול לבן, ומפלגות הלוויין של השמאל הקיצוני, שהיום מפלגת העבודה היא לחלוטין אחת מהן, מפלגת העבודה ומרץ, כן? עכשיו, מה קרה בבחירות האחרונות? בדרך כלל, בוא נקדים ונאמר, מי שהקים את המדינה היו אנשי כל אזרחיה, היו אנשי הנאורות, היו אנשי הכפירה, זה לגמרי ברור, כן? אגב, גם בימין, ז'בוטינסקי לא היה יהודי מאמין. אבל כמובן שהמוטיב, מי שהקים את המדינה היו אנשי השמאל, הם שקבעו כיצד יראו מוסדותיה, הם שקבעו מה תהיה הרוח המפעמת בהם עד ימינו אלה, בכל מוקדי הכוח מלבד הפוליטי, אוקיי, עוצבו כך שלנצח יאחזו על ידי התפיסה הכפרנית. תפיסת כל אזרחיה, בית המשפט העליון, האקדמיה, מערכת החינוך, מה שאתה רוצה. כולה, התקשורת כמובן, כולנו מכירים את זה. המקום היחיד שבו לעם יש איזשהו סי, הוא מביא לידי, המוקד הכוח היחיד שלעם יש איזשהו סי, זה מוקד הכוח הפוליטי, ומכיוון שהיהודים, או יהדותיים נקרא לזה, הם הרוב, אז גם השלטון הפוליטי בדרך כלל, מאז מהפך 77, נותר בידו, עם הפסקות קצרות פה בשם. מה קרה עכשיו? מה שקרה עכשיו זה שהשמאל הבין הלך על מהלך שונה כדי לשבור את התיק. השמאל הוא הרי מיעוט, כשאתה לוקח בחשבון את גדעון סער, ימינה ואפילו ליברמן, במידה לא מבוטלת, אתה רואה שהשמאל נותר מיעוט. אני מזכיר למי שמאזין לנו עכשיו, שאז רק לפני 4-5 שנים, לא לפני הרבה זמן, הבדיחה הייתה שהשמאלני האחרון יסגור את האור, כאילו זה כבר עבד, אין יותר שמאלנים בישראל, כן? ופתאום השמאל מנצח, מה קרה פה, כן? אז מה שקרה הוא הם החליטו ללכת לנתניהו על הראש, הם החליטו לנצל את מוקדי הכוח שלהם, בעיקר התקשורתי והמשפטי, להפיץ לכל רוח את הרוב היהודי, על ידי כך שיחסלו את מנהיגו הנבחר. שמי כמוך אורי שלך, שאנחנו חברים ומיודדים ועוקבים אחד אחרי השני הרבה הרבה שנים, יודע שהייתה לי לא מעט ביקורת לנתניהו, ועדיין יש לי, וגם תהיה לי בעתיד.
אבל אי אפשר להתווכח עם העובדה שהאיש הזה נבחר על ידי הרוב היהודי על מנת לעמוד בראשו ולהניג אותו מול המחנה השני, מול מחנה כל אזרחיה. ומכיוון שהמחנה השמאלני שברבות השנים גם הפך את מחנה פרוגרסיבי מאוד, לא מסוגל לקבל שום מהות שהיא, הרי אם אתה אוכל סטייק אתה רוצח, כי אין הבדל בין בני אדם לחיות, כן? אז הוא לא מסוגל לקבל את המהות או הזהות האנושית, הוא כמובן לא מסוגל לקבל את הזהות המינית, כל אחד מציל לעצמו איזה זהות שהיא, את הזהות המשפחתית, את הזהות הלאומית, זה הכל פרימיטיבי וחסר משמעות, הכל המצאות אנושיות. אין אצלם זהות, ולכן הם לא הצליחו לפצח את העובדה, לא הצליחו לעכל את העובדה, שיש מהות שכזאת שנקראת יהודי, זאת המצאה. לא מהות שנקראת יהודי ולא רוב יהודי. ולכן מה שנדמה היה להם הוא שיש כאן ככל הנראה איזשהו קוסם, נתניהו אכן אדם מאוד מאוד מוכשר, אבל הוא לא קוסם, כן? ושרק בזכות הקוסם הזה שמצליח ללקט סביבו את האנשים, סביב ההמצאה הזאת שנקראת יהדות או רוב יהודי או זהות יהודי, מתגבש אותו רוב שמנצח אותם בבחירות, נוריד להם את הראש, התפזר הרוב היהודי לכל עבר. כך החלו המשפטים העזויים כנגד נתניהו. אגב, מי שעומד כיום, מי שהוא שר המשפטים היום, אני מציע לציבור לצפות בעתירות, כלומר, כמות הסרחונות שמלווים את שר המשפטים גדעון סער, שמים את ה... וכנגדם לא... סיכונות לכאורה, צריך להוסיף, כן. סיכונות לכאורה, שנגדם ועתירות, עתירות מפורטות שמוגשות ליועץ המשפטי לממשלה. הנה גברת שמעידה, כן, על בנושאים הרף הכי גבוה של עבירות המין, ניצול מרות, מה שאתה רוצה, קטינות, מה שאתה רוצה, כן. קטינה לפחות, גם כן יש שם. ומנגד, גם עבירות בנושאים כלכליים, כן? לא זוכר מי שחתם לו ערבות על סך 4 מיליון שקל בבחירות, כן? דברים שכאלו. אז זה שר המשפטים, כלומר, ברור שאילו המערכת הייתה מחפשת פה איזשהו צדק או מישהו לבדוק אותו, אז זה שהם המליכו, כלומר, כשר המשפטים, הרי מה הוא, למה גדעון סער הוא שר המשפטים? הוא שר המשפטים כדי להיות שומר הסף של המערכת, אז כמו שיש לך, אם אתה עובד חברת החשמל, אז יש לך פטור מחשבון חשמל, ואם אתה עובד עבור מערכת הצדק, אז יש לך פטור מהחוק, מערכת הצדק, כן? אני בא כרגע מחומש, החריבה, אז אתה מסתובב שם בין הרחובות החרבים של חומש. מי שהחריב את חומש קיבל גם כן פתור מצדק, כן, אותו אריאל שרון והתיקים שפתאום, והחקירות שפתאום התנדפו ברוח אחרי ההתנדקות. אז זה הסיפור כאן. בכל אופן, אז נחסל עם כל מיני עתירות הזויות כלפי נתניהו, וננצל גם את התקשורת שתעצים את העניין, ותהפוך אותו לעבריין מורשע או לא יודע מה, כן, ובצורה הזו הצליחו באמת לגרד עוד ועוד ועוד קולות מאנשים שצפו יותר מדי בשידורי התעמולה של הערוצים השונים. אז חלקם שעדיין היו ימניים הצביעו לגדעון סער, כי חשבו ככה אני גם שומר לימניות שלי ונפטר מה... זה לא נעים לבן אדם שרוצה להופיע, להגיד אני הצבעתי לעבריין, כן, אני עם העבריין, או ליכוד וכדומה. חלקם הצביעו לליברמן, כי ליברמן תמיד היה ימני, אבל אף פעם לא היה יהודי, אף פעם לא היה חלק מהרוב היהודי, וחלקם הצביעו לבנט שהבטיח שהוא לא יקים ממשלה עם כל אלו, חלקם פשוט, עוד 7 מנדטים פשוט נגנבו. ואז אחרי כל התהליך הזה, התחברו לערבים, ונוצר התיקו, מרתק. פשוט מרתק איך שזה קרה. ונוצר התיקו שלחלוטין לא מבטא את הרוב ואת המיעוט, בטח שלא בקרב היהודים, אבל גם אם אתה כולל את הערבים הוא לא מבטא את הרוב והמיעוט, הוא פשוט מבטא את
התהליך הברוטלי, הכוחני, שבו מיעוט כל אזרחיה ניצל את עמדות הכוח שלו בפרקליטות, בבית המשפט העליון, בתקשורת, על מנת להפיל, לקחת את השלטון גם מהמוקד הפוליטי. כך נוצר הרוב הזה, ובו אנחנו תקועים עד היום. אז עשיתי לך עכשיו סקירה, ממהות הדמוקרטיה ועד לנקודה שבה אנחנו תקועים כרגע, ולאן זה, אני מניח שהשאלה הבאה היא לאן זה הולך, מה יהיה בבחירות הקרובות, כן? נו, כן, אז מה היא? מה אתה אומר? אני חייב לומר שאני לא אופטימי. אני לא אופטימי. אני חושב שיש כאן משהו, וגם אני יודעת, אני יהודי מאמין, המציאות הזאת שאתה תקוע בתוך תקו שכזה, היא מציאות הזויה, זה נראה כאילו פה איזשהו במאי מכוון את הדברים, אני רוצה לומר לנו משהו, כן? אם אתה שואל אותי מה במאי מנסה לומר לנו, הוא שחבר'ה, הקמתם פה מדינה יהודית, חשבתם שהערבים יהיו ישראלים כמוכם? ויתרתם על על מקומו של האל בהגדרת הזהות הלאומית שלכם? חשבתם שכל מי שההגדרה שלכם מעכשיו היא אזרחית טריטוריאלית במקום הגדרה דתית שבטית נקרא לזה או דתית כן עממית? אז בבקשה, בואו נראה אתכם מסתדרים עכשיו. כי יש פה ציבור שאינו יהודי, והוא מקבל בזרועות פתוחות את מתנת האזרחות החילונית, אתאיסטית, כפרנית שנתתם לו, אבל כמה שתנסו לשים מסכה לפרצוף שלכם, על המצח שלכם, ולא משנה אם הוא מלא עגילים וקיעקועים, כתוב יהודי. והערבים פה, כן, לא ייתנו לכם לשבת בשקט אם רק תברחו מהזהות שלכם. הוא לא עשה לך פרעות רק מעבר לקו הירוק. עשה לך פרעות בלוד, עשה לך פרעות ברמלה, עשה לך פרעות באקו. הוא מוסלמי. והאסלאם, גם הנצרות אגב, לא מסוגל לקבל, כשאצל האסלאם זה אקטיבי, אצל הנצרות זה פסיבי, לא מסוגל לקבל מדינה יהודית על סנטימטר מרובע כלשהו ברחבי תבל. קל לו הרבה יותר לקבל מדינה מערבית, מדינת כל אזרחי האמיתית, המדינה היהודית, שהוא יודע היטב מה היא מייצגת, מה העם היהודי מייצג, אנחנו מה לעשות אורי מייצגים את האל ואת עשרת הדיברות, לכן קמים עלינו לחלותינו, היטלר אמר את זה במפורש אגב. ולכן הוא ילחם בך תמיד. הוא לא ייתן לך את המתנה הזאת של בוא תצטרף אליי, אתה תוותר על הזהות, אני ויתרתי על הזהות היהודית, אבל יש פה נשף מסכות. נשף מסכות. היהודי בא לנשף עם מסכה של ישראלי, ומצפה שהערבי יבוא לנשף עם מסכה של פלסטיני, או פלסטיני עם תעודת זהות כחולה. כלומר, אני כמו שאני הפכתי את עצמי לעם אזרחי, גם אתה רואה בטובך להפוך את עצמך לעם אזרחי, וביחד נקים כאן איזה מדינת חברת ביטוח אזרחית שכזו, ובא לציון גואל וכל אזרחיה, ואיזה יופי לנו, כן? אז למזלנו, אורי, הערבים לא מסכימים, כי אחרת זה היה מצליח לנו. כן, למזלנו, השוכן במרומים, לא מעט באמצעות הערבים, לא נותן לנו בסופו של דבר מנוח ולשכוח מי אנחנו. אז חזרה לעניין הבחירות. ברור שהדבר שיפתור כאן את התיקו הזה, הוא אם נבין שאנחנו לא מדינת כל אזרחיה. מי שאינו נאמן למדינה היהודית ככזו, לא יכול להיות אזרח שלה.
אם אתה מניף דגל של האויב, אתה לא יכול להיות אזרח של המדינה שאותה אתה מסייע להשמיד. אבל אצלנו, קודש הקודשים של כל אזרחיה הוא כל כך גדול, שאם אתה מחבל ערבי ישראלי שהרג ילדים יהודים, אתה ממשיך לקבל ביטוח לאומי. כי איך אפשר לפגוע במשפחה שלך? לך יש ילדים שהמדינה צריכה לטפל בהם וכן הלאה. כלומר, השורש הבעיה הוא, שורש הבעיה הוא הבריחה מן הזהות היהודית, ושורש הפתרון הוא להבין שמדינת ישראל היא לא מדינה יהודית ודמוקרטית. מדינת ישראל היא מדינה יהודית נקודה, שהמשטר שלה הוא דמוקרטי. ומי שלא מקבל את עובדת היותה של מדינת ישראל מדינה יהודית, ומי שבז לסמליה ולדגלה, ודאי וודאי שמי שמזדהה עם אויביה, מאבד מיד את האזרחות הישראלית שלו. טוב, הפתרון הזה בינתיים ככה... אגב, אותם חברי כנסת שנמצאים היום בממשלה, לעוד 5 דקות עד שהיא תיפול, כן? אלו חברי כנסת שעל פי החוק הקיים לא היו צריכים להיות שם. בגלל הזדהות עם טרור ובגלל... אף אחד מהם, זה לא יוצא מן הכלל. לא מקבל את מדינת ישראל כמדינה יהודית, אם אתה לא מקבל אותה כדמוקרטית, כן, אז הבג"ץ לא ייתן לך להתמודד, אם אתה לא מקבל אותה כיהודית, זה כבר לא בעיה בכלל, זה כתוב בחוק בדיוק כמו דמוקרטית, אבל את זה הבג"ץ מפרש הפוך לחלוטין מלשון החוק, ושוב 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 נותן להם להתמודד. זאת אומרת, אני לא אומר דברים שהם לא ברורים, אני אומר דברים שכבר כתובים בחוק הקיים, אבל נלקחנו בשבי, אם הכנסת נלקחה בשבי, חוקיה נלקחו בשבי, וכך הגענו למצב שמאפשר את התיקו. זאת אומרת, אם נסכם, בן גוריון וחבריו, שהם בעצם היו כופרים, אמנם באו מבתים יהודיים, המורשת הזאת שהם באו, הם לא יכלו להיפטר מנה, אבל מה שהם רצו זה להקים פה חברה חדשה ואדם חדש, נקרא לזה הגאולה המרקסיסטית, הם היו בסופו של דבר מין סעיף של מרקסיזם, הם בנו פה תשתית, והתשתית הזאת, כמה שיש מאז שינויים, התשתית קיימת. ומה שצריך לשנות, זה לשנות תשתית. ולשנות תשתית זה, אתה יודע, גם התשתית רוצה לשרוד, והיא עושה הכל כדי לנטרל את האלה שמנסים לשנות אותה. צריך שקודם כל אנחנו, התשתית צריכה לשנות קודם כל בתודעה. אני מאמין גדול בתודעה שמשנה מציאות, כן? ואני חייב לומר לך בשמחה, שדברים שאני דיברתי עליהם, נקרא לזה בשלב הראשון שלי בליכוד, כן? שנים. דיברתי על מדינה יהודית, מנהיגות יהודית, מדינה יהודית. אנשים לא הבינו על מה אני מדבר. היום אני שומע את עצמי, או את השפה שבה דיברנו לפני 20 שנה בליכוד, מגרונם של רוב חברי הכנסת. מרגישים, בעיקר, תראה, כשאישה לא יכולה לצאת מביתה, בשעת בין 40 בבאר שבע, כשנשים מורידות את דגל ישראל בפחד מהמכוניות שלהם, כשלעלות הרכבת הקלה בירושלים, זה כמעט משימת השפלה ודאית על ידי, כשמדובר כאן בציבור רחב שמעל החוק, כל חוק, מחוקי המקרקעין ועד חוקים הפליליים, כן? ועד הנהיגה בכבישים, כן? אז שיבה אל התחושה הזאת שהמדינה היהודית נשמדת לנו מתחת לרגליים היא תחושה מאוד רחבה, בוודאי במחנה הלאומי. והיום אני מתמודד עכשיו בפריימריז של הליכוד, חשבתי על מה אני הולך לדבר, מה יש לי, הרי מצע שלם מסודר מאורגן, אין בעיה, ספר שלם, היה רב מכר אפילו, מה הנקודות שאני הולך להביא.
בסוף, יש לי מה לומר, מערכת החינוך, הבריאות, פתרון משבר הדיור, הכל מתוך תפיסה יהודית אגב, אבל בסוף, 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 הסיסמה שבחרתי, שתי מילים, מדינה יהודית נקודה. זהו, זה עכשיו הדבר הכי זועק, הכי זועק. וזה, יש מטוטלת, לפעמים עד שלא, איך אמרו רבות, חזלנו, גדולה עשרת טבעת, יותר מ-47 נביאים ונביאות שנתנבאו לישראל. זאת אומרת, כל אותם 47 נביאים שניסו להחזיר את עם ישראל בתשובה, לא הצליחו לעשות את מה שעשתה שרת הטבעת של אחשוורוש במסירתה לאמן הרשע. כלומר, היינו צריכים שנה של אובדן המדינה היהודית גם במובן הפוליטי, כי בשאר המובנים, המשפטי והתקשורתי וכו', אף פעם לא היינו מדינה יהודית. ממש לא, כן. יש לנו מערכת חינוך שאוכפת, המחייבת ילד בכיתה ה' לעבור שטיפת מוח של ארגון הנוער הגאה, איגי. חובה, שיעורי חובה, בתוך מערכת חינוך, כן? ממומן על ידי גרמניה ועל ידי ג'ורג' סורס והקרן. לשם הגענו. אז עושים הכל כדי לפרק את מה שיש מהמדינה היהודית. אבל מה שקרה בשנה האחרונה, זה שגם במובן הפוליטי, מדינת ישראל הפכה להיות מדינת כל אזרחיה, והציבור, בעיקר הלאומי, ראה מיד את המשמעות של הדבר הזה, כי ברגע שאתה נטלת מן הרוב היהודי את האחיזה בהגה הפוליטי, בהגה השלטון של מדינת ישראל, אותו רוב יהודי שעשה הרבה מאוד טעויות גם, כן? הרגע שלקחת ממנו את זה, ושמת לערבים את היד על ההגה, אז הם לקחו הכל, הקומה הציונית, כשאתה שומט מתחתיה את הבסיס היהודי, מתפזרת מיד לכל עבר, תוך זמן קצר, ומה שנותר כאן זה לא מדינת כל אזרחיה, מה שנותר כאן זאת מדינת כל ערבייה. עכשיו, יכול להיות שבצהלה, איפה שאתה יושב עכשיו, לא כל כך חשים את זה, אבל... אני יושב ברמת אפעל. לא, ברמת אפעל או בלב תל אביב. אבל רוב עם ישראל כן משתמש בתחבורה הציבורית, העשירון השלישי והרביעי, כן? הקופאית שיושבת ליד קופאי ערבי חשה את זה, ומי שעולה לאוטובוס חש את זה, באמת זה מי שגר בלוד וברמלה ובערים קצת יותר מעורבות, וקצת רואה איך מאיימים לרצוח אותו בכבישים כל יום וכן, חשים את זה, חשים את זה ועוד איך, מי שלא רואה את זה, לא רוצה לראות את זה, או באמת נמצא באיזושהי בועה, אבל מי שבאמת חי בארץ הזאת, מרגיש שהיא נלקחה ממנו. טוב. אז אולי התקווה הגדולה בליכוד היא שזה יוציא לקלפי את אותם 200-300 אלף איש שלא יצאו להצביע ויביא לליכוד איזשהו יתרון שיאפשר לנתניהו להרכיב ממשלה. אבל אני חייב לומר שא', בוודאי שזאת מצווה גדולה לצאת ולהצביע בכל מחיר ולפתור את זה, אבל בתוך תוכי אני מרגיש שיש פה משהו מהותי, שעד שהוא לא ייפטר אנחנו נשאר תקועים. טוב, אז בכל אופן זה מעניין, זה בהחלט מעורר מחשבה ויעורר מחשבה, אז תודה רבה לך. תודה רבה אורי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.